אני בא לפה ואני אומר, הנה אני, מוטי ששון, בא לתושבים שלי ואומר להם, כל מה שתרצו לו יהי ואני אגשים לכם את זה. אבל מוטי, אתה לא הבן אדם המתאים לעשות את זה. אתה לא מסוגל לעשות את זה. לא אתה, וכנראה גם לא הגברת חנה הרצמן, שאיש מכם לא טרח לענות לנו לא על מיילים ולא להגיע לפה עכשיו. תעשה את הדבר החכם, תבוא לפה, תבוא לפה, אנחנו פה כדי לשמוע אותך אומר, חברים, אני רואה את המצוקה האמיתית. לא מדובר במצוקה פוליטית, מדובר במצוקה אמיתית. אנשים פה לא מתעסקים פוליטיקה. יש פה כאלה שבחרו בך וכאלה שלא. אנשים פה הם כולם עם אותן מצוקות. משלמים המון כסף ולא מקבלים תמורה. מוטי, תרד למטה. אל תתבייש, זה בסדר. אנחנו לא נסתכל שאתה מסמיק. תרד למטה, אנחנו מחכים לך. אתה כנראה שכחת את מהות התפקיד שלך. התפקיד שלך זה לדאוג לרווחה שלנו, לאיכות החיים שלנו. אז די מוטי, די לעשוק אותנו. כבר נהיה לי שורף בכיס. אני כבר לא